תושבי כפר שמריהו, אנחנו יודעים בדיוק מה ניתן למחזר ומה לא. אם נדע להפריד ולהוציא את הדברים, אותם מוצרים שהם ברי מחזור, נוכל להפחית מכמות הזיהום. בקבוקי פלסטיק אין שום הצדקה שיגיעו לפחי האשפה. כמות הפסולת שאנחנו מייצרים היא עצומה. אם נדע להפריד ולהוציא את הדברים, אותם מוצרים שהם ברי מחזור, נוכל להפחית מכמות הזיהום ולאשר לדורות הבאים עולם נקי יותר, עולם עמיד יותר, איכותי יותר. בואו ניקח אחריות, בואו נירתם לעשייה הזו ונתרום לעתיד העולם.